ויני את שלמוס לשון, שיעור 5. האזינו לדיאלוג בין דוד לשרה. דוד שואל את שרה, מהן השפות המדוברות בביתה? Buenos días, David. Soy vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores, en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Con mí hablan en hebreo. האזינו לדיאלוג שנית. Buenos días, David. Soy vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores, en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Con mí hablan en hebreo. שרה מברכת את דוד. Buenos días, David. Buenos días, David. שימו לב כיצד דוד עונה לשרה על ברכתה. Soy vida, Sara. Soy vida, Sara. זהו מענה אופייני לברכה בואנוס דיאס. פירושו המילולי של הביטוי הוא בריאות וחיים. Soy vida, Sara. דוד שואל את שרה, מה שלומך? האם אתם זוכרים כיצד שואלים בלדינו מה שלומך או מה שלומך? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? שרה עונה, Bendito el Dios. ברוך השם. Bendito el Dios. ברוך השם, אני מרגישה טוב. Bendito el Dios. Ya estoy bien. כיצד תאמרו בלדינו, ברוך השם? Bendito el Dios. המילה לשפה היא לנגווה. בדיאלקטים השונים של הלדינו יש למילה הזאת צורות שונות. נוסף על לנגווה תוכלו לשמוע לינגווה, אלוונגה, אלגוונגה וגם לינגואז'ה. המילה כ פירושה איזה או איזו. כ. אם כך, מה לדעתכם יהיה פירוש הביטוי אין כ? נכון, באיזה או באיזו. כיצד תאמרו בלדינו באיזו שפה? נכון, אין כלנגווה. אין כלנגווה. המילה אבלס פירושה אתה מדבר, או את מדברת. אבלס. כיצד נאמר אם כן, באיזו שפה אתה מדבר? אין כלנגווה אבלס. באיזו שפה את מדברת? אין כלנגווה אבלס. ובכן, מה פירושו של המשפט הבא? Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? נכון, באיזו שפה את מדברת בבית? אתה מדבר או את מדברת אבלס. אני מדבר או מדברת אבלו. שימו לב, אבלס, אבלו. הסימן לאתה או את, אס. הסימן לאני, או. אבלס, אבלו. לדבר, כמו במשפט אני רוצה לדבר, זה אבלר, אבלר. הסיומת אר בסוף הפועל מסמנת שם פועל. לדבר, לאכול, לקום, לישון, ללכת וכו' הם שמות פועל. כדי לשנות את הפועל על פי הגופים השונים, אנחנו מורידים את הסיומת אר משם הפועל ומוסיפים סיומת אחרת. אם נסיר את הסיומת אר מאבלר, נקבל אבל. אם נוסיף או, ניצור אבלו. אני מדבר או אני מדברת, אבלו. אם נוסיף אס, ניצור אבלס. אתה מדבר או את מדברת. אם נוסיף רק נקבל אבלה. הוא מדבר או היא מדברת. אם נוסיף אן, ניצור אבלן. הם מדברים או הן מדברות. אבלו, אבלס, אבלה, אבלן. ניקח פועל אחר. קונטר, לספר. קונטר. אמרו אני מספר או מספרת. זכרו, עליכם להסיר את הסיומת אר משם הפועל קונטר ולהחליפו בסיומת המתאימה לגוף.
אני מספר או מספרת. קונטו. אתה מספר או את מספרת. קונטס. הוא מספר או היא מספרת. קונטה. הם מספרים או הן מספרות. קונטן. הבה נתרגל עם הפועל קונברסר, לשוחח. קונברסר. אני משוחח. קונברסו. אתה משוחח. קונברסס. את משוחחת. קונברסס. אני משוחחת. קונברסו. הן משוחחות. קונברסן. הם משוחחים. קונברסן. הוא משוחח. קונברסה. היא משוחחת. קונברסה. ועם הפועל קנטר, לשיר, קנטר, אני שר, קנטו. היא שרה, קנטה. הוא שר, קנטה. את שרה, קנטס. הן שרות, קנטן. ופועל אחרון, את שר לשון, לפטפט. מילולית, לזרוק לשון. את שר לשון. כמובן שבפועל הזה, החלק שמשתנה הוא את שר. אני מפטפט, את לשון. את מפטפטת, את שס לשון. הוא מפטפט, את לשון. היא מפטפטת, את לשון. הם מפטפטים, את שן לשון. על פי המשפט הבא, באיזו שפה מדברת שרה בבית? Yo hablo en hebreo. Yo hablo en hebreo. נכון, היא מדברת עברית. אחת המילים להורים בלדינו היא ג'ניטורס. לוס ג'ניטורס. כיצד אומרים הורים בלדינו? לוס ג'ניטורס. טו ליברו, הספר שלך או שלך. טו ליברו. טו קאזה, הבית שלך או שלך. ברבים גם לטו מוסיפים את ה-S שמציין את רבים. טו ליברו, טוס ליברוס, הספרים שלך או שלך. טו קאזה, טוס קאזס, הבתים שלך או שלך. טו ליברו, טוס ליברוס. טו קאזה, טוס קאזס. טוס ג'ניטורס, ההורים שלך או ההורים שלך. טוס ג'ניטורס. כדי לומר שלי משתמשים במילה מי. מקאזה, הבית שלי. מקאזה. כיצד תאמרו הספר שלי? מליברו. מליברו. והמורה שלי. מפרופסור. המורה שלי. מפרופסורה. אם אני רוצה לומר הבתים שלי, מה לדעתכם יקרה למילה מי? נכון, היא תקבל גם כן את סיומת הרבים, S. מקאזה, הבית שלי. מיס קאזס, הבתים שלי. כיצד תאמרו הספרים שלי? מיס ליברוס. מיס ליברוס. וההורים שלי? נכון, מיס ג'ניטורס. מיס ג'ניטורס. הקשיבו למשפט הבא. איתוס ג'ניטורס, en qué lengua hablan? האם אתם מבינים אותו? איתוס ג'ניטורס, en qué lengua hablan? וההורים שלך, באיזו שפה הם מדברים? איתוס ג'ניטורס, en qué lengua hablan? המילה לאבא היא פדרה, והמילה לאמא היא מדרה. פדרה, אבא, מדרה, אמא. כיצד תאמרו אבי?
mi padre. mi padre. ועם מי? mi madre. mi madre. הקשיבו למשפט. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. דרוש לכם רק ביטוי אחד כדי להבין את המשפט בשלמותו. entre ellos, ביניהם. entre ellos. entre ellos. entre ellos. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. ג'ודאו-אספניול הוא שם נוסף ללדינו, ופירושו ספרדית יהודית. Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. המילה קון פירושה אם. משהו מעניין קורא למילה יו, אני, אחרי המילה קון, ומילים דומות לה בנות אותה משפחה הנקראת מילות יחס. בין, עם, ליד, מתחת, לגבי, בשביל, כל אלה הן מילות יחס. אחרי מילת יחס, כמו קון, יו הופכת למי. קון מי, איתי. קון מי. איננו אומרים קון יו, אלא קון מי. קון מי. מהו הדבר שעושים ההורים עם שרה? Conmigo hablan en hebreo. Conmigo hablan en hebreo. נכון, הם מדברים איתה בעברית. כיצד תאמרו, איתי הם מדברים בלדינו? Conmigo hablan en ladino. Conmigo hablan en ladino. איתם הם מדברים בעברית. Con ellos hablan en hebreo. Con ellos hablan en hebreo. האזינו לדיאלוג כשכעת אתם מבינים אותו היטב. Buenos días, David. Saludos vida, Sara. ¿Cómo estás? Bendito el Dios. Ya estoy bien. Sara, ¿en qué lengua hablas en casa? Yo hablo en hebreo. ¿Y tus genitores en qué lengua hablan? Mi padre y mi madre hablan entre ellos en judeo-español. Conmigo hablan en hebreo. עד כאן, ויני את שרמוס לשון, שיעור 5.